אני שרון סידס חוטר, בת 34, מעצבת תעשייתית בוגרת בצלל וירושלמית דור תשיעי. אני עוסקת בעיצוב ריהוט ופרטי פנים, ובתפר שבין עיצוב מוצר לעיצוב חלל. בפרויקט אני עובדת עם נשן בליאן, נצר למשפחת בליאן הידועה, שמייצרת לכל העולם קרמיקה ארמנית בשיטות מסורתיות. את נשן פגשתי לראשונה בבית המלאכה שלו בעיר העתיקה, ממש באותן הסמטאות בהן נולד סבא שלי. בבית המלאכה שמשמש היום גם כמוזיאון, משפחת בליאן הפכה את אומנות הקרמיקה והחרסינה למקצוע ולדרך חיים. בני המשפחה עובדים יחד כדי למנוע אובדן מסורת עתיקה זו, שהובאה לעיר לפני שנים רבות והפכה היום לאחד מסימני ההיכר שלה. החיבור היה מיידי, ולאורך התהליך שמחתי לגלות אדם סבלני, מקצועי וצנוע, שרק שיטוט מאוחר יותר ברשת גרם לי להבין כמה הוא, הוריו ועבודותיהם ידועים בכל העולם. ירושלים, בה שנינו נולדנו, גדלנו וחיים עד היום, היא המקום היחיד בעולם שבו עדיין נוצרים קרמיקה ארמנית אותנטית. מאוד התרשמתי מעבודותיה של אמו של נשן, מרי בליאן, שחיה ויצרה עד לפני חודשים ספורים על אף היותה ב-93. אני מרגישה שישנו מכנה משותף בין היצירה שלה לשלי, שבמידה ניכרת מתבטא בהשראה מן הטבע, בהעתקתו ובעיסוקו הרב בפרטים. את הפרויקט המשותף שלנו בחרתי להפוך למחווה למרי ולעסוק בעבודת הקיר המפורסמת שלה, רזי גן עדן, שמוצבת מאז נובמבר 2004 ברחוב קורש 14 שבמרכז העיר. בעבודה זו, שעשויה מ-960 עריכים, מציגה מרי פנורמה צבעונית ומלאת פרטים שעשויה כולה עבודת יד, מה שהיווה עבורי מקור השראה לפרויקט. בעבודה בחרתי לעסוק במאפיינים של עץ הדקל שהיה מוטיב חוזר בעבודותיה, להתייחס אליו גם גרפית וגם צבעונית, ולצבוע כל אחד מהכלים שיצרנו בגוון ירוק אחר, הלקוח מהפלטה הצבעונית הקיימת בעבודותיה של מרי. חוויית העבודה עם נשן הייתה מרתקת, גם ברמה המקצועית, כי בעצם אני לראשונה עובדת עם חומרים קרמיים, אך בעיקר ברמה האישית. נהננו לשמוע סיפורי ילדות האחד של השנייה, ולהבין כמה שונות היו חוויות הילדות, של מי שבעצם גדלו במרחק כמה דקות נסיעה.